רשע וצדיק נפטרו באותו יום, רבי שלומי, שתיהם נפטרו באותו יום. הגיעו לחדר תארה, היה בלבול בין הצדיק לרשע. קברו את הצדיק קבורת רשע, ואת הרשע קבורת צדיק. בשנייה האחרונה שקוברים את הרשע ואת הצדיק, התלמיד של הצדיק רואה שהם קוברים את הרב שלו קבורת רשע. הוא אמר, אם קוברים אותו קבורת רשע, סימן שהרב שלי היה רשע ולא צדיק. הלכו הביתה. אחרי שבועיים מגיע הרב שלו, הוא אומר לו, שבועיים אתה מטריד אותי. שבועיים אתה מטמטם אותי בשמיים, אל תערער בי, הייתי צדיק. אמר לו, כבוד הרב, אז למה קבורתך הייתה קבורת רשע? אמר לו, כי פעם אחת אשתי בישלה בשבת, בישלה במטבח. ועברתי לידיו, והמכנסי עבר ליד סמלתה, שפשף על זה נענשתי שנקברתי קבורת רשע. שמעת? כמה צריך להיזהר בדבר הזה, אני יודע, אני יודע מנפש המרעים. תשמע משהו מבהיל. נשות ישראל במצרים חצי שנה סגרו להם את המקווה. פרעה חפר, לקח את כל הבורות וכיסה אותם בחול. חצי שנה לא טבלו, ובזמן שלא טובלות דואגות שבעליהן לא ישפכו זרע על בטלה. תראה מה אומר הזוהר. המכה הראשונה שבאה למצרים באה בדם. למה? כי השאירו את בנות ישראל מדממות בנידה. מידה כנגד מידה עשה הקדוש ברוך הוא, שהם פתחו ברזים, שתו דם, ובנות ישראל שתו מים. על שחצי שנה לא טבלו במים, שתו מים. זיכו את כל ישראל לשתות מים, והמצרים דאגו, הדאג הקדוש ברוך הוא שישתו דם. מידה כנגד מידה. את היית מדוממת בגללהם, היית בדם, הם ישתו דמים. אבל את שמרת על תארה, על תורה, התורה זה מים. מה תשתי מים, הם ישתו דם. מידה כנגד מידה.